תקשיב עוד פעם. תקשיב עוד פעם. אני רוצה לגלות לך משהו על עצמך. אתה מבלבל את המוח כל הזמן. אבל, רגע, תקשיב, רגע, תקשיב. אבל אני רוצה שגם אתה תגלה את זה. אני כבר גיליתי לך את זה. אני רוצה שאתה תגלה את מה שגיליתי לך. אתה חי חיים שלמים מתוך אמונות. אני מאמין ש... ועכשיו אני מתחיל את החיים. ירושים שלו. קודם כל אני מאמין במשהו, ועכשיו בוא נתחיל, בוא נתקדם. אני חי 10 שנים, לדומה גיל 24, שהתפוצצו לי הים וחברים. סיפור, אז איך אפשר לדבר איתך? אולי אני לא יודע לדבר כמוך, ולא יודע לדבר את עצמי כמוך, ואני צריך לספר סיפור כדי להביא רעיון, אז בואי תקשיב לי. פעם אחת, לא קרה כלום. סתם, אני אפילו אמיתי, שתביא את הרעיון. אני, לכל מה שהגעתי, הגעתי בגלל שיום אחד, קיבלתי כפה מזלילי בחורה, ואז נפתחו לי שערי שמיים. אמרתי, מה אני? מה זה החיים האלה בכלל? כי ועד, לא יודע, ועד היום, באיזשהו, אז היום אתה נכון, אני עובד, מה כבר אני עושה, אבל אני לא עושה את זה שום דבר בגלל שאני רוצה עכשיו להתחתן, אני רוצה עכשיו ילדים, אני רוצה עכשיו להיות עשיר, אני רוצה שיכבדו אותי, אני רוצה שיאהבו אותי, אני רוצה שיהיה לי טוב. אני לא יודע, אני זורם, אני חי. כאילו, די. שאל אותי, למה? כי אני לומד. מדהים. כי מה? עכשיו אני מסביר עוד פעם. משהו שאתה בוחר. סלם, ומה נבחר? ומה נבחר? ואיזה צורה אני אהיה? ואיזה קורבן אני בא? ואיזה קורבן אני אלמד? תקשיב רגע, אני מסביר לך. רגע, תקשיב. אני מסביר לך עוד פעם. זה האזור של האמונות. זה כל השאר. נכון. עכשיו תרכז. אתה מסתכל אחורה, מסתכל כאילו בזווית, בודק, אין שאלה, אבל כל כולך לשאלות, לבעיות, לברדק, אתה מבין? איך אתה רוצה לעשות את המהפך? מבחינתך שתשאר שם אפילו, זה המהפך, סגרנו שם. אם אני, אם אחזור, אחזור, לא יודע, אבל אני הולך לשם. תסביך לי איך עושים. כל דבר, אמת, לא אמת. בטוח, לא בטוח. בטוח, לא בטוח. שיהיה אמרת לי, זה נכון, עוד יש לנו רק שאלה אחת. שכח את מה שאמרתי עכשיו, צמד לנכון לנכון. נכון, לא נכון? האם אני בטוח בזה באופן מוחלט? כן או לא. זהו. האם יכול להיות שאני טועה? זאת השאלה. את לא אני פה בחדר איתך, האם אני בטוח? מה אתה חושב? במקום מסוים כן, במקום מסוים לא. אז תבדוק, האם אני בטוח שזה כן, האם אני בטוח שזה לא, אולי לא. על השאלה, על המחשבה שאומרת לא, למה לא? אולי כן. המחשבה שאומרת כן, למה כן, אולי לא. לא, בוא נחדד. האם אני בטוח? חלק כן, חלק לא. איך מתקדמים? אני מסביר לך. אתה לוקח את הצד שבטוח שכן, אומר, רגע, למה אני בטוח שכן? אולי לא. אתה לוקח את הצד שלא, אתה אומר, למה לא? אולי כן. אז זה מתהפך. עכשיו הפוך. למה כן, אולי לא? למה לא? אולי כן, הפוך. אני אשב פה בסשן עם מיליאל. האם אני פה? כן, למה? כי אני חושב על זה. אולי אתה לא חושב על זה. אולי אתה לא חושב על זה. על הכן, אתה רוצה שכאילו שנדלך על הלא? כן, אני נותח את ההיפוך. אז אני נדלך על הלא. אוקיי, בוא נדלך על הלא. מההתחלה, מההתחלה. אתה רוצה כן או לא? מה שבא לך? בוא נדלך על הכן. אני רואה אותך. אני שומע אותך. אני חושב על זה. אני שומע את הרעיונות שלך. עכשיו, בצד השני, מי אמר שאני פה בכלל? אולי אני חולם. נכון. תבדוק. עכשיו, תבדוק. אין לי, אני, זה עוז, כאילו, תקשיב, אם אני עושה את זה, זה כביכול, זה 100% וזה 100%. מה? אין לי משהו יותר משקל. המשהו יותר משקל. דרך אגב, גם שהפכת, לא הפכת לגמרי. נו. אמרת, אני רואה, חושב, שומע, זה. כשהפכת אותו, הפכת אותו לחלום. לא הפכת אותו ללא קיים בכלל. אמרת, אולי אני חולם את זה, חולם את זה, זה עדיין קיים כחלום. אמרת לך בעולם שלי, איך אני יכול... שמעת מה אמרתי? אז אמרתי לך שתראה לך שלהפוך לגמרי, זה להפוך הכל, זה לא להפוך... איך אתה הופך הכל? איך אתה הופך כאילו? אני מסביר לך, רגע, בוא נראה. אתה עושה את זה הפוך איתי, אני פה, נכון? תגיד למה אני פה, ותגיד למה אני לא פה.
תקשיב, אני מסביר לך. באה מחשבה שאמרה לך, אני רואה חושב. באה מחשבה הפוכה, שהפכה, אולי אני לא רואה חושב, אולי זה רק חלום. זאת אומרת, מה בטוח? שלפחות זה חלום. או שזה מציאות, או שזה חלום, אבל זה בטוח חלום, זה לא כלום לגמרי. לא, אני רק רוצה לחדד שההיפוך הוא כלום בכלל. אני רוצה שאתה תעשה את זה, אתה רואה אותי, ותגיד למה אתה רואה אותי, ותגיד למה אתה לא רואה אותי. למה אני רואה אותי? אני לא אכפת לי בכלל. אבל בוא תעשה גאים. אני שואל את עצמי. תן לי דוגמה. נגיד שקופצת לי שאלה. אני מסביר לך, רגע, אתה רוצה ממני, אני מסביר לך. נגיד קופצת לי שאלה. יש לי תשובה. אוקיי, מספקת אותי, מספקת, לא מספקת, רגע, שנייה, אני רוצה לסיים את הרעיון, רגע, חכה. למה לא לדבר, אני פה, אני שאני, שאני אמרתי, אתה פה, אז מה אני עושה? אתה רואה שאני אפור, מספקת. כאילו, אתה רואה אותי אם אני פה או שאני לא פה. אתה רואה, אתה רוצה לדעת איך אני חווה את זה שאני רואה אותך? כן. אני, זה לא אכפת לי אם אתה פה. אבל תחשוב, כי אילו זה היה הפוך, כאילו אני הייתי אתה. הבנתי, כאילו אני אדבר בשמך. נכון, בדיוק. אז זה לא הדבר. הנה, אני רואה אותו. מה זאת אומרת? אולי אני לא רואה אותו. מה זאת אומרת לא רואה אותו, אבל אני רואה אותו, הנה, עין רואה אותו. אולי, עכשיו, אני כבר הולך לקיצון. אולי אין עין, אין רואה, אין אותו. זאת אומרת, אין עין, אין רואה, אין אותו. הנה, יש. אולי אין. גם מי אמר שיש? אתה אומר, מה זאת אומרת מי אמר שיש? אני רואה אותו, מה שאתה? אתה אומר, לא יודע, אני שואל, מה אתה חושב? מה זאת אומרת? רואה אותו, הנה, רואה אותו, הנה, בסך אותו. אולי אתה לא רואה אותו. זאת אומרת, טוב, עזוב. רואה אותו, לא רואה אותו, לא יודע. בוא נלך, מה אני בטוח? תראה, אם אני רואה אותו, לא רואה אותו, אני לא יודע. אין לי מושג אם אני רואה אותו, אבל תראה, אבל אנחנו כבר קיצרנו. בוא נמשיך עוד, בסדר? בוא נמשיך. אני רואה אותו. מה אתה אומר לך, אני רואה אותו. אולי, ועכשיו אני אגיד, הוא מרביץ לי אפילו. אולי הוא לא מרביץ לי. זאת אומרת, אני רואה אותו, אני מרגיש. אולי אני לא מרגיש. זאת אומרת, לא מרגיש, מרגיש, הנה צופטים, מרגיש, לא יודע, לא מרגיש, מרגיש. אתה אומר, לא, אבל רגע, אבל בטוח שזה ככה? אתה אומר, מה זה לא בטוח? כאילו מה, נפלת על הראש? בטוח, הנה, צובט יותר חזק, הנה מרגיש. רגע, אבל לא, זה ככה, אולי זה לא ככה. עכשיו, אתה בעצם לוקח, עכשיו, אני רק רוצה, אני נחזור צעד אחד אחורה. רגע, אני רק רוצה לחזור צעד אחד אחורה. יש דרגות של אמת. יש אמת של ידיעה. יש אמת של חושים, ויש אמת של שכל, ויש אמת מוחלטת. תסתכל. רגע, אני רוצה להסביר. אני אסביר אותם. יש דרגות של אמת, יש לבלים של אמת, לבלים. רגע, תתן לי להסביר. תמשיך עד הסוף, יש לבלים של אמת. יש אמת שכלית. מה זאת אומרת שכלית? שכלית הכוונה, אמת של ידיעה. סיפרו לי שיש סין. יש סין. ויש אמת יותר חזקה. אני בסין, אני רואה את סין. יש אמת יותר חזקה, אני מרגיש ליד שלי, שזה כבר חושים. יש אמת יותר חזקה, אני מבין שלא יכול להיות דבר והיפוכו. זה יותר חזק מחושים, כי אני לא יכול אפילו לחשוב על ההיפוך. ויש אמת יותר חזקה שהיא מוחלטת. עכשיו, מה אני בא לומר בזה? אם בן אדם ביום יום, יש לו מלא אמונות חיצוניות, והוא לא מצליח להשתחרר מהן, הוא גם לא מצליח להשתחרר, להטיל ספק בחושים שלו. והוא גם לא הצליח להטיל ספק בשכל שלו ובקיום שלו, ואז הוא גם לא הצליח לצאת החוצה. ואת אם בן אדם מדבר סתם דיבורים רגילים, נגיד עכשיו בהפסקה, אתה מדבר איתם, מתחיל לדבר, לדבר, לדבר. אם שאתה מדבר, אתה לא קולט שכל מה שאתה אומר, ההיפוך שלו נכון, איך אתה מצפה להפקפק בחושים? הרי אפילו בדברים, הסיפורים אתה חושב שזה, כאילו, מה אתה יותר בטוח? דוגמה, נגיד יש ראש הממשלה, יש, כמה חברי כנסת יש? 120. עכשיו אתה ספרת? לא ספרת. אתה מאמין שיש 120. עכשיו, אם אתה בטוח שיש 120, עכשיו, מה אתה בטוח יותר? שיש 120 חברי כנסת או שיש לך שתי ידיים? שיש לך שתי ידיים. עכשיו, אם אתה לא מצליח להטיל ספק ב-120 חברי כנסת, איך אתה רוצה להטיל ספק בשתי ידיים? איך אתה רוצה להטיל ספק בקיום של התודעה? איך אתה תטיל ספק? תמיד, לכן, השאלות האלה של אם אני רואה אותו או לא רואה אותו, היכולת שלך לתפוס אותם ולהצליח לחוות את ההיפוך של אני לא רואה אותו, אז נשאר לך אני קיים. אז אולי אני לא קיים, אני נשאר לך לא קיים, אבל מתחילים בדברים היותר בסיסיים, בדברים, אני בטוח שכל הערבים רוצחים. מי אמר? אולי, לא, אל תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני לא אומר שאתה חושב את זה, אבל כל אחד יש לו בראש דוגמה. איציק הוא ככה. אם יש לך מחשבות כאלה בראש, ואתה חושב שהן נכונות,
איך אתה מצפה להטיל ספק במה שאתה רואה בעין? הרי אתה נגיד אומר, אתה יודע, אמא שלי היא ככה, הלקוח שלי הזה הוא ככה, אני צריך לעשות ככה. אם בדברים האלה אתה לא מצליח להטיל ספק, איך תצליח להטיל ספק במה שאתה רואה? איך תצליח להטיל ספק בקיום? אתה מבין? עכשיו, אבל. אם אתה עברת תהליך של זיכוך, שמתחיל בדברים פשוטים, ביום-יום, כל המחשבות הבנאליות, לא המחשבות של, כאילו, המחשבה, תראה, המחשבה הכי בסיסית זה אני. זה הכי בסיסי, בסדר? המחשבה היותר מורכבת זה אני רואה אותו, המחשבה היותר מורכבת זה אני חושב שהוא טיפש, בסדר? עכשיו, הכי בסיסי, לך לעני, קיים או לא קיים? אתה לא מצליח לתפוס את השאלה בראש בכלל, מה זה לא קיים? הנה אני קיים. אני לא אמרתי שהשאלות שלך לא נכונות, רק אמרתי שכדי לקבל את התשובה, כדי להבין את התשובה, אתה צריך לעבור, כדי להכיל את התשובה, אתה צריך לפני כן לעשות מסלול. אז אני בהתחלה אמרתי, יש לנו מתועד, אמרתי, השאלות שלך נכונות, ואתה בסוף חייב לעבור אותן, וחייב לקבל את התשובה שזה אחד, ואפילו להבין אותן. אבל כדי שתצליח להבין את התשובה הזאת, כי אתה מבין, אבל אתה לא מצליח לחוות. אז אם אתה תתחיל בדברים הבסיסיים, את האמונות שלך, אני מאמין שבן אדם צריך להתחתן. דוגמה. לא, תעצור, תקשיב. אני מאמין שבן אדם לא צריך להתחתן. אם זה... אני מאמין שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, נכון? אני חושב שכן. יפה, יפה. קח את זה, ועכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? אני לא מאמין שצריך. אני לא מאמין שלא צריך, אני נקי. לא. אתה מאמין שאין לך נקי. אם אני אוהב, היום אני אוהב לאכול אבוקדו, אתה לא מקשיב. עוד שבוע אני אוהב לאכול מנגו. מה אכפת לי מה הוא רוצה? אתה לא מה שהוא רוצה. אתה לא מקשיב. יש שלוש תפיסות מציאות. אחד אומר צריך להתחתן, אחד אומר לא צריך להתחתן, ואחד שלך שאומר תעשה מה שאתה רוצה. אבל שלושתם זה אמונות. תקשיב, זה גם אמונה. אתה אומר, אני לא מאמין שצריך להתחתן, אני גם לא מאמין שלא צריך. אני מאמין שזה לא משנה. אז זה גם אמונה. זה גם אמונה. בוא, אז רק שנייה. אז אם אני שם פה את היד, זה גם אמונה, לבוא להגיד. ואם חשבתי מה שאתה... עכשיו, להגיד, הנה אני אומר, זה גם אמונה. אני מסתכל לדרך, זה גם אמונה. גם כשאתה מסתכל, גם כשאתה חושב שאתה קם, זה אמונה. הכל זה אמונה. לא, אבל אני אסביר לך עוד.